אז כאן גילי ויובל, ואנחנו הגענו למסעדת ביגה. אז הגענו לביגה, ויש כאן תפריט טבעוני, ובתוך התפריט הטבעוני קטגוריות שבתוכן מנות. יש כאן כמויות של אופציות. אנחנו מנצלות את הימים האלה שלא תטעו. אנחנו לא אוכלות בבית ובאות לכאן. לטחון. פשוט לטחון. בשבילכם! הסלט טופו עצום. רגע, רגע. זה מטורף. הפיצה הטבעונית נמדדת ברמת הדביקות של הגבינה לחך. והגיע הזמן לשים את זה על השולחן. כזה פרוש. זה באמת נדבק לי לחך, זה מזכיר לי פיצות אחרות שכבר טעמתי. כן. נראה לי העם הטבעוני דורש התקדמות בפן הזה של הגבינה. סבבה שנמתחת ונמסה יפה. צריכה גם לא להידבק לחך. צריך מעבר לזה. כטבעונים, אנחנו דורשים יותר. טוב, ממבט חיצוני... מנה נראית מאוד מאוד טוב. למרות שאני רוצה את הרוטב שינזול, אבל יש מצב שכשאני אקח את הביס זה לא יחסר לי בכלל. אני חושבת שיש פה מקום לאתגר נוסף. לאכול ביס שמכיל גם את הלחמניה התחתונה, גם את העליונה וגם את הקציצה וגם את הפטריה, גם בלי שזה ינזול הצידה. אי אפשר לאכול את זה יפה. אני צריכה מפית. אי אפשר לאכול את זה יפה. מה יש לנו כאן? סלט עם מלא ירקות, טופו צרוב מעל ופטריות. הוא ענק ונדיב. דווקא קיוויתי למנה מלוכה, ויצא שהיא סופר מתוקה. כאילו אלא אם כן זה סלט שאתה מוכן לקבל משהו מתוק, כמו... סלט עם פירות. עם פירות וזה, וכל מיני דברים כאלה. סבבה, אני מוכנה לזה מראש. לאיזה מהמנות שאנחנו עכשיו אכלנו, את הכי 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 התחברת. פה אחד ייתן שלושה כוכבי בישלן למנת הבורגר, שהייתה פשוט קסומה. מרתקת, חגשנית. כל חברי וגן אקטיבי, יש כאן הנחה קבועה של 10%. בכל שעות היום, כל יום בשבוע, יש 30 סניפים בכל רחבי הארץ. זו הטבה ארצית, לא משנה איפה אתה גר. למי שאין את זה, באמת אין לי מילה אחרת חוץ מפרייר. כאילו, חבל. פרייר. חבל. מי שאין לו, פרייר. חבל. ואני כאן רק אגיד תודה. תודה לעולם על זה שהקקאו עדיין קיים. אתה יודע על זה שקקאו זה טבעוני. מעולה. בול. אתה אוכל בעצם את הקלוריות כמו שהן. צורתן הטבעית.